כל שיגור. כן, 2.5 מיליון דולר. כן, בסך הכל, כל מה שקרה היום. אבל בואו נדבר על מה שקורה בצד הפלסטיני בעזה. בסבב הקודם, באוגוסט, החמאס הצטרף לירי לעבר ישראל. הפעם הוא לא עושה את זה. הפעם החמאס לא מצטרף, נכון למה שאנחנו יודעים בשעה זו. החמאס מנסה לעודד את המצרים. במצרים יש תמיד סימן שאלה מי בדיוק מפעיל שם את הדברים, אבל הם מנסים לעודד את המצרים. אגב, מי האיש החזק כרגע במצרים? החמאס מדברים גם עם האחים המוסלמים, גם עם הממשלה, שהיא עוד ממשלה שקדמה לבחירות לפרלמנט במצרים, ובעיקר עם המודיעין הכללי, עם גנרל מואפי, שהוא בדרך כלל איש הקשר המרכזי בדברים האלה, כאשר גם המצרים יש להם עניין לסייע לחמאס להרגיע. חמאס לא מעוניין בהסלמה בשלב הזה, הוא יכול להיגרר אליה, ויש קולות בעזה שמנסים לגרור אותו פנימה, אבל אין לו עניין, מפני שחמאס נמצא כרגע באיזו תקופת מעבר עם מצוקה גדולה, כתוצאה מאובדן סוריה, כתוצאה מהרעה דרמטית ביחסים שבין חמאס ואיראן. תשמע, הדיבורים של בעיתונות האיראנית ושל אישים איראניים נגד החמאס הם דברים חסרי תקדים. אני אתן לך עוד דוגמה למצב של החמאס. אחד מראשי חמאס, סלאח ברדאוויל, אמר שהחמאס לא השתתף בתגובה למקרה שישראל תתקוף את איראן. היום, ממש לפני שעה, איש אחר של חמאס, מוסטפא לידאווי, תוקף אותו בחריפות בפומבי. לא ראינו ויכוחים פומביים כאלה בתוך חמאס, זה רק משקף את המצוקה שלהם בתקופת המעבר, שהם מנסים לעבור מהמטריה הסורית-איראנית למטריה של האחים המוסלמים שעדיין לא ממש מתוחה מעל לראשיהם, כך שהם נותנים לג'יהאד האיסלאמי. אני חושב, איך הם מסבירים את זה לאנשי עזה, אנשי החמאס, איסמעיל הנייה וחברה, ואיך הם מסבירים את זה לאנשיהם שם, שהם כרגע לא עושים שום דבר? אתה יודע במה הם עוסקים? הדבר העיקרי שהם עוסקים בו זה תביעות ממצרים לדאוג להספקת חשמל. הרצועה יש בה בעיות של חשמל, הם אומרים שזה מסכן את התפקוד של בתי החולים, כאילו הם במקום לדבר על ההסלמה ומה צריך לעשות כרגע מול ישראל, הם מדברים על העניין מה מצרים צריכה לעשות כדי להאיר את הרצועה, אלא את בתי הרצועה ולאפשר הפעלה של בתי החולים. זה הנוסח אצלם, הם ינסו להתמיד בו בתקווה שההסלמה הזאת לא תימשך. לעומתם, הג'יהאד האיסלאמי למשל, מי שמשגר את רוב הרקטות. ואתה יכול לשמוע איך מדברים. صار القدس واضح ونوعي بخصف المغتصبات والمدن الصهيونية بصواريخ لغراد واعتقد ان هذا الرد سيتواصل ما تواصل العدوان على شعبنا. כן, ככה אנשי הג'יהאד האיסלאמי שהם ממשיכים. כן, רק עוד משפט אחד, אני חושב שההצלחה של כיפת ברזל, טפו טפו טפו, שימשך כך, היא משפיעה גם על השיקולים אצלם. אחד הדברים המעניינים שאתה רואה הערב, זה שהם מחסרים את 27 הגרדים שיורטו על ידי כיפת ברזל ממניין הטילים שהם מודיעים על שיגורם, כאילו לא היה ולא נברא. רוני דניאל, בסדרות חוזרים אליך, צריך לומר, יש כל הזמן...